יעקבי נשר סולן, המרצה, הנומרולוג, הכותב, שניצח לאחר שגילה מעילת ענק בכספו. שנת 2003, פברואר-מרץ, היה לי עסק יחסית גדול, ומי שניהל את אחד העסקים שלי גנב ממני 2 מיליון שקל, וזו הייתה טראומה מאוד משמעותית בחיים. הוא היה מנכ"ל של אחת החברות, ואז היה לו זכות חתימה, והוא ביחד עם עוד כמה אחרים גנבו 2 מיליון שקל. הייתי די קול, לא נכנסתי לפאניקה, אבל המחשבה הראשונה שעלתה לי בראש, למה זה קרה דווקא לי? זה הרי לא הגיוני. כל החיים הצלחתי, ופתאום מה? פתאום ביום אחד גונבים לך 2 מיליון שקל? זה לא הגיוני. ועוד מאדם שאתה מכיר אותו 40 שנה. לאחר שעשיתי מחקר גדול על 4,500 אנשים, על אירועים בחיים שלהם ועל המפות שלהם, במיוחד בתחום של נומרולוגיה, גיליתי למעשה כמעט את כל התשובות האפשריות בתחום. ובעצם ראיתי את זה גם על עצמי, שבשנה הספציפית הזאת, זה בדיוק הייתה השנה שהייתי אמור להפסיד בו את כל כספי. אילו ידעתי את זה מראש, יכולתי למנוע. לא ידעתי, זה פשוט קרה. אם ידעתי שזה הולך לקרות, אז לדוגמה הייתי יכול למכור את העסק. הייתי יכול לקחת את העסק ולהעביר אותו למישהו אחר. אז זה לא היה קורה. אירועים בחיים שלנו שעומדים לקרות, אנחנו יכולים לצפות אותם בקלות, אוקיי? אבל יש גם את הצד השני של אוקיי, מה אפשר לעשות על מנת או למנוע, אם זה משהו לא טוב, או לקחת ולעלות על הגל, אם זה משהו מצוין. בערך בגיל 36, חזרתי עוד פעם לעסקים קצת יותר גדולים. בתקופה הזאת גלגלתי סכומי עתק, הרווחתי סכומי עתק, מאות אלפי שקלים רווח. לא מדבר על מחזור, מחזור היה כמה מיליונים. ניהלתי עסק עם 400 עובדים, היו לי 50-60 מכוניות, ועשיתי זה בקלות, אוקיי? ובגיל 45 התהפך הגלגל. וזה היה בדיוק הגיל שגנבו ממני את הכסף. עכשיו, אם הייתי יודע את זה כמובן, הייתי יכול לעשות עם זה משהו. היות ולא ידעתי, זה פשוט קרה. היה לי נורא קשה. נורא קשה. היה לי 45-50 מכוניות שלי. לא מדבר על סחורות. ומצאתי את עצמי יום אחד, מוכר את כולם כדי לשלם את כל המשכורות לעובדים ואת כל מה שאפשר לשלם. והתחלתי לנסוע באוטובוסים. לא שזה כל כך הטריד אותי לנסוע באוטובוסים, אבל כן, זו הייתה חוויה מטלטלת נורא. נוראית. עד 2007, לאחר האירוע שקרה, חיפשתי תשובות. וחיפשתי את התשובות האלה בכל מיני מקומות, בכל מיני דרכים, כל מה שרק אפשר לגלות דברים ותשובות. לצערי לא מצאתי. בסופו של תהליך הייתי באיזשהו טיול קטן באנגליה ולמדתי שם קצת נומרולוגיה. הלכתי לאיזה חוג בית כזה נחמד. זה מאוד הקסים אותי. כשחזרתי לכאן למדתי עוד קצת בכמה מקומות, וראיתי שבעצם אין תשובות. ואז התחלתי לחקור את המצב, התחלתי לחקור את הנושא הזה לעומק, כי חקרתי כל כך הרבה תחומים ולא הגעתי לתשובות. וכחלק מהחקירה שלי לתחום, גיליתי בעצם את כל התשובות. ואין, למשל, למה האדם הוא עשיר, למה האדם הוא עני, מתי הוא מתחתן, מתי הוא מתגרש, האם הוא סובל מהפרעות קשב וריכוז, האם יש לו סיכוי להצליח כעצמאי, האם הוא יהיה כישלון, מתי הוא יפשוט רגל, מתי הוא יעלה לגדולות, מתי הוא יבחר לראש עיר, כל מה שאתה רוצה לדעת. מה הסיפור שאף פעם לא סיפרת? אני אדם מאוד פתוח, כולם יודעים כמעט הכל. משהו שאנשים לא יודעים. קשה לשבור אותי. אני אדם שנלחם עד הסוף. לעולם לא נשבר. גם כשאני בדרך נשבר, אני לעולם לא נשבר. אני יודע להמציא את עצמי מחדש.